עצירים. עושים סרט. תגיד לי, יש משהו שאסור לצלם פה? לצלם הכל. הכל, אה? כן. עכשיו יש מחסום את הכל, אה? איפה הוא חי, הבן אדם הזה? מה זה היה המחסום בדרך? ראיתי שהיה איזה מחסום מאולתר. לא, זה אנשים כאילו עושים בשביל... הם אפילו להיות משרד התחבורה, משרד התשתיות, הרשות המקומית. אם הייתי הולך פה לפני שבועיים, הייתי יכול להיכנס לפה, יהודי? כן, כן. לא, אבל איך הייתי מגיע לפה? בדרך הייתי... היית מגיע בסדר גמור, תאמין לי, היית מגיע שלם. כמה אחים אתם? אנחנו 32 אחים, 17 בנים, 15 בנות. ה-17 האחים שלי גרים בכל המתחם. כן. כן, יחד עם בני דודים שלי. זה הבית של חלד אח שלי. ושם אפשר כבר לזה הבית של חסן, של יחיה. כל אחד עם בן וליד, זה גם קטע, לא? כן, כן, כן. למה לא? מה? אנשים עובדים קשה, בשביל מה? פה לא יכולים לבנות וילה, אז לפחות זה, קונים אוטו טוב, להנות ממנו. אני... איזה מספר אתה? 26, אני חושב. כן? כן. שלוש נשים לאבא שלי היה... אתה קורא להם אמא, אמא? דודות. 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 אמא שלך היה ראשונה? אמא שלי היה השנייה. איך זה להיות הבן של האישה השנייה? יש הבדל כאילו בין הילדים? במצב שלי אין הבדל, כי יש את האימא השלישית גם, אז... אז... אהלן, איברהים. מה שלומך? איפה אנחנו? זה פארק תעסוקה משותף של עיריית רהט. מועצה אזורית בני שמעון ומועצה מקומית להבים. רנה, תגיד לנו איפה הולכת כל בנה. איפה רנה? איפה את, רנה? מה התפקיד שלך? אנחנו נמצאים כאן במפעל נזיד. יש פה כ-120-130 עובדים ש-80% מתוכם נשים מרהט. מפעל שיודע לייצר מנות חמות לתלמידי בתי ספר וגנים מותאם לטעם של האנשים, של האוכלוסיות. עורף, שווארמה ושווארמה ושווארמה. זה הולכת למלגר מגדר. למגדר הבדואי? כן. אוקיי. ג'דלה, יוקו, זה הולך לירושלים. אני אברהים נסאסרה, בן 39, היום עוד מעט 40, מלקיה. אני יזם גם כלכלי וגם חברתי. כמה עסקים יש לך? יש לנו 6-7 עסקים. זה הולכת לרעננה, בצד הלבנה, קיצור תחנה בגזל, ובצד זה רוטב. בחברה שלנו לא יוכלו פסחה לבנה, ילדים. לא? לא יוכלו. אבא ואמא שלי אמרו לי, אתה חייב ללמוד להיות מורה בית ספר. אמרתי להם, אני לא רוצה להיות מורה בית ספר. זה לא מעניין אותי, לא ראיתי בזה שום ערך בכיוון שרציתי לעשות כסף. תפוח אדמה, משניצר בטירה, זה הולך בפתח תקווה, העמיתים על משניצרים. איפה הבומלה שלכם? לא לקחתם? למה לא? אז בואו נעבור שמישהו יביא לכם את זה. יאללה, שיביא. עשו בשבילכם בומלה, שלא תגידו, אנחנו קמצנים או משהו. אמרנו את זה כבר. לא, אנחנו לא מארחים כמו פעם, מנסב וזה וזה. כן, איפה פעם? פעם דאגנו ליהודים יותר. או בכניסה ללקיה. היה לא עונה מדהים? בכניסה ללקיה היה עצורים. היה עצורים גם בלקיה. צעירים שאין להם מה לעשות בחיים, אין להם אופק, אין להם עתיד, מובטלים, לא עוסקים, אין להם מספיק עניים, אז מה? זה המזיגה האסלית? זה במרוקו מוזגים תחת ה... ברצינות. ובדואים? לא, בדואים מזוגים ככה. רגיל. אתה כזה איש עסקים, ותראה אותך גר פה ככה בשטח. ניסיתי לגור במקום אחר, לא הצלחתי. איפה ניסית לגור? להבין. איך היה? לא משהו. לאחים שלי ולי היה 3 טרנזיטים, ואז לאט לאט אנחנו גדלנו את העסק הזה שיהיה חברת הסעות. הקמנו היום העסק הוא גדול, העסק של קרוב ל-200 כלי רכב, יותר מ-220-230 מועסקים. בדרך כלל האח הגדול, האחים הגדולים, הם אלה שקובעים את הכל, והאח הקטן הוא לא קובע. אני, במקרה שלי, קיבלתי את הגיבוי של האחים. אתה זוכר את כל השמות של האחים והאחיות שלך? כן, אני זוכר גם את האחים, גם את האחיינים, גם את האחיות. מה זה זוכר? אנחנו... יש דברים שאתה לא... אתה יכול לשכוח שאתה יהודי? לא. בסדר, אותו דבר. כמה נכדים יש לך לאבא שלך? זו שאלה קשה, אני לא יודע להגיד לך. לי יש 4 ילדים, ואני רוצה להשקיע בהם את כל מה שאני יכול בשביל שיהיו אכפת להם למה שקורה סביבם. פה זה משפחה, אבל אין להם, במקום לחלק, לתת להם מגרשים, לעזור להם. אין, גם השלטון המקומי אצלנו חלש מאוד. רוב ההון האנושי ברשויות המקומיות הוא לא מוכשר, אבל אני אופטימי. יהיה פה מתישהו טוב. כן?
כן, כן. לא הצלחת לנו מי לאשר. הוא דוד שלי מצד האמא. יש אצלו הרבה חוכמת חיים, הרבה ללמוד ממנו. למה? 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 יאללה, כיף לך, תפבר. כמה השיח? 75. הוא מתחזק טוב, השיח. מה החלום של אברהים? לשבת בעוד 10 שנים עם חברים ולצחוק על זה שהיינו לפני 20 שנה אומרים וואו, המצב גרוע, אי אפשר לתקן כלום, אי אפשר זה. הדברים השתנו, המציאות השתנתה. הצעירים הבדואים באקדמיה באלפים. אנשי העסקים הבדואים מקימים ארגון שתורמים לחברה שלהם. הרשויות הבדואיות מתנהלות בצורה הכי מקצועית שיש. הבתי הספר מתנהלים לתפארת. זה החלום שלי, אם אתה שואל אותי.